שלום לכולם. התוכנה שלדעתי יכולה לעזור לכולנו בלהסביר לתלמידים את החומר היא התוכנה הבאה. כדי להגיע אליה אני אכנס לדף גוגל רגיל ואני פשוט אכתוב את שם התוכנה. לתוכנה קוראים Movi Not. אחרי שהגעתי ל-Movi Not אני צריך להיכנס לתוכנה עצמה. איך אני נכנס לתוכנה? אני יכול להיכנס באמצעות הפייסבוק שלי, למי שיש, אבל ההמלצה הכי טובה שלי זה להיכנס באמצעות הגוגל. אני לוחץ כאן על ה-G, על הסימן של גוגל. ברגע שנכנסתי על גוגל, הוא מסתכרן לי עם שאר הערוצים שיש לי בתוך הגוגל, עם הדרייב שלי, אני יכול לעלות משם מצגות, אני יכול לעלות משם מסמכים, וזה משהו שיכול להקל עליי. בתוכנה עצמה אני יכול רק שישמעו אותי, ואני יכול גם שיראו אותי. אם אני אלחץ כאן על המצלמה, אז יפסיקו לראות אותי, ורק ישמעו אותי. ואם אני אלחץ שאני כן רוצה את המצלמה, אז אני משדר לתלמידים, הם רואים אותי, ויש לנו הרגשה של שותפות וחיבור וכן הלאה. איך אני מעלה מצגת לכאן? המצגת שעליה אני רוצה לדבר, אני לוחץ על הפלוס כאן, הוא שואל אותי אם אני רוצה מהקומפיוטר או שאני רוצה מהגוגל דרייב. במקרה הזה אני רוצה מהקומפיוטר. אני הולך לשולחן העבודה ואני מוציא את המצגת שעליה אני רוצה לדבר. אחרי שהמצגת מוכנה, אחרי שהכל מסתדר, שימו לב, יש כאן את הסקאלה הירוקה. הסקאלה הירוקה בעצם אומרת ששומעים אותי, שכשאני מדבר במיקרופון, או במיקרופון המובנה של המחשב, ככל שהסקאלה עולה, זה אומר ששומעים אותי טוב, ואני יכול להקליט. מי שהסקאלה לא עובדת, חבל שתדבר, כי לא שומעים אותך, תצא מהתוכנה, כנס לתוכנה, או תסדר את הגדרות המחשב, כדי שהמיקרופון שלך יעבוד. עכשיו אני רוצה להתחיל ללמד, אני רוצה להתחיל להסביר. אז כדי לעשות את זה, אני לוחץ על המצלמה. אני לוחץ על הכפתור האדום. יצאנו לדרך. אני יושב בביתי, בזמני הפנוי, אני מקליט לתלמידים הרצאה על השיעור. אז אני חוזר עכשיו בסרטון מה צריך לעשות. בלוח כאן אני מעלה את המצגת שעליה אני רוצה לדבר. האם אני רוצה להעלות אותה מהקומפיוטר, מהמחשב שלי, או שאני רוצה להעלות את זה מהגוגל דרייב. במקרה הזה אני העליתי מצגת שנמצאת על הקומפיוטר שלי, פשוט לחצתי על המצגת, והיא עלתה לתוך המסך, שהתלמידים רואים בזמן שאני מדבר. אם אני לא רוצה שיראו אותי, אם אני רוצה רק שישמעו אותי, אני לוחץ על לא וידאו, וחיביתי את המצלמת וידאו. במקרה הזה אני כן רוצה שתראו אותי, לכן אני לוחץ על המצלמה וידאו בחזרה. סליחה. ככל שאני מדבר ואני צריך להעביר שקופיות, אני מעביר אותם על הלחצנים האלה. את המצגת הזאת אתם מכירים ואין טעם שאני אדבר. אתם יכולים לראות, אם הייתם יודעים כמה מאמץ היה בלהרכיב את הכיתה לתמונה הזאת, זה בעצם המצגת עם השקופיות שהעליתי לסרטון הזה. אחרי שאני סיימתי לצלם את הסרטון, או רגע, שנייה, אני צריך ללכת. אז אני יכול לעשות פוש, אני יכול לעצור את ההקלטה ולחדש אותה. אני עוצר את ההקלטה עכשיו, ואני מחזיר את ההקלטה של הסרטון. אחרי שעצרתי, ההקלטה חוזרת, ואני שומר את הסרטון. לשמור את הסרטון, ראיתם, לחצתי על ה-V הכחול. אחרי שלחצתי על הסרטון, יש לי עיבוד של הסרטון שיהפוך להיות. אחרי שהוא יסיים לעבד אותו, אני אקבל כתובת לסרטון. עם הכתובת אני יכול לפעול בכמה אופנים. תכף הכתובת תגיע. נמתין בסבלנות כדי שהתלמידים לא יגידו שאין לנו סבלנות. לא להתרגש אם זה לוקח זמן, זה מחשב, לא משנה מה אורך הסרטון.
בינתיים אני אפתח את הג'ימייל שלי, ואני כבר אכתוב לאן אני רוצה לשלוח את הסרטון. בואו נראה מה מצבו. יפה, הסרטון שלנו מוכן. הנה הסרטון שהקלטתי אותו עכשיו. אם אנחנו רוצים לראות אותו, יפה, זה הסרטון שהתלמידים יוכלו לראות בביתם. שימו לב, התלמידים לא יכולים לדפדף במצגת. הם יכולים לקפוץ, ואז הם ישמעו רק את הקטע שקשור לאותה שקופית שעליה דיברתי. זאת אומרת, הם לא יכולים סתם לדפדף במצגת. אני יכול לפרסם את זה בגוגל פלוס, אני יכול לפרסם את זה בפייסבוק שלי, אני יכול לפרסם את זה בטוויטר, אבל אני יכול גם לעשות דבר מאוד חמוד. אני יכול לבקש ממנו להעתיק את הכתובת של הסרט, ללכת לאימייל שלי, לכתוב שאני רוצה לשלוח את זה אליי, ולשלוח את הסרטון לעידן. אני יכול לשלוח אותו לתלמידים באימייל. אני יכול לשלוח אותו לאימייל הכיתתי. אני יכול להעלות אותו לאתר הכיתתי. ואז, אחרי שהסברתי בכיתה פעם אחת, התלמיד נכנס לתוך הקישור הזה ורואה את הסרטון.